טוב. טוב, בעזרת השם יתברך יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ורבותינו, שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה. ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל. תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. חטאתי. חטאתי. אביתי. אביתי. פשעתי. פשעתי. והריני מתחרט חרטה גמורה. והריני מקבל עליי. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך. מצוות עשה. מצוות עשה. של התשובה. של התשובה. כמו שכתוב בתורה. כמו שכתוב בתורה. ושבת עד אדוני אלוהיך. ושבת עד אדוני אלוהיך. ושמעת בקולו. שמעת בקולו. נגיד פסוק בסוף תענו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אמן. ענו לי יעולי עינינו הכל לחי העולמים, אמן. טוב, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לרפואת כל חולי עמו ישראל. שבורא עולם ירפא את כל חולי עמו ישראל וישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל וישרוף את עזה, אמן, ואת כל שונאי ישראל, אמן. שזכות התורה הקדושה תגן עליכם ועל כל בית ישראל ועלינו, אמן ואמן כן יהי רצון. אמן. ועל עיניו בת ימימה. הצדיק. רפואה שלמה לעיניו בת. ימימה, אל שדה ישלח לה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. טוב, וסייעתא דשמיא. השיעור שלנו יהיה סובב על מעלת לימוד התורה הקדושה. כמה חשוב שאדם יזכה בכל יום לקבוע עיתים לתורה. בסייעתא דשמיא, דבר ראשון, יש לנו את הגמרא במסכת שבת. בדף למד א', רבה אמר, בשעה שמכניסין אדם לדין, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה. ועוד שאלות, עסקת פריה ורבייה, הסתכלת במעשה מרכבה, ובסוף יראת אדוני היא אוצרו. בסוף השם יתברך, מתפאר מהאדם, מהיראת שמיים שלו. יראת אדוני היא אוצרו, אם אנחנו נפרוץ את הכספות של בורא עולם, מה נמצא בהם? יראת שמיים. יראת שמיים, זה מה שיש בכספת של הקדוש ברוך הוא. יראת אדוני היא אוצרו. מה יש באוצרו של השם יתברך? יראת השם. שזה הדבר הגדול ביותר בעולם. שכל תכלית התורה והמצוות זה שכדי שאנחנו נזכה ליראה את השם יתברך, שאנחנו נהיה יראים מהקדוש ברוך הוא, ויהיה לנו בחינה של שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. שבכל המעשים שלנו נראה את בורא עולם. ואם אדם הוא ברוך השם דבוק במי שאמר והיה עולם, אז יש לו כוח לעמוד בניסיונות. מי שיש לו יראת שמיים, יצר הרע נמסר בידו. כן? היצר הרע כפוף אליו. למה? כי הוא ירא את האלוקים. איך אמר יעקב אבינו לרחל, שהיא אמרה לו, אני אבא לי בנים, אם לא מתה אנוכי, מה הוא אמר לה? התחת אלוקים אני. תחת השם. אנחנו בהשגחה פרטית. מה יש לך להצטער? הכל זה השם יתברך, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. שאדם רואה בכל דבר ודבר את ההשגחה האלוקית, אז הוא נקרא עבד השם. זה מעלה, זה דרגה. איך זוכים לדרגה הזאת? על ידי עסק התורה. לימוד תורה בכל יום. כפטיש יפוצץ סלע, אומרת הגמרא. כמו שפטיש מפוצץ את הסלע, ככה דברי תורה מפוצצים את הלב, את הלב האבן של האדם, מלא תאבות, מלא בלבולים. מישהו אמר לי, הרב תראה, שזה לא יבוא לי מהלב שלי, אני לא עושה, כשיבוא לי מהלב אני אעשה. אמרתי לו, הלב שלך מלא קריסטל, מלא סמים, מלא פרוצות, מלא טיק טוקים, מלא אינסטגרם, אתה רוצה שזה יבוא לך מהלב? מה יבוא לך מהלב? חוץ מהעבירות, לא יכול לבוא לך שום דבר. הלב שלך מלא בשטויות והבלים. אם היה לך לב של עבד השם, אז הייתי אומר לך, אבוא לך מהלב. אבל עד אז, לזכות לבחינה הזאת של לב טהור בירה לי אלוהים, אז צריך שיהיה רוח נכון חדש בקרבי, צריך שיהיה לימוד תורה. וכשאדם לומד תורה, הוא זוכה להיות שלם במידות, שלם ביראה,
שלם בעבודת השם, התפילה שלו היא תפילה אחרת, המצוות, זה עולם אחר לגמרי. כי מהמקום שזה יוצא, בסייעתא דשמיא זה עמוק, עמוק עמוק מאמצענו, אומר הזוהר הקדוש. איך זוכים לבחינה הזאת? עוד הפעם, רק לימוד תורה. איך מתגברים על יצר הרע? רק לימוד תורה. אין שום עצה בעולם. לא יעזור לאדם כלום אם הוא לא יקבע עצמו כל יום למסור נפש על עסק התורה וללמוד תורה בכל יום, הוא לא יזכה להיות באמת עבד השם ולא יזכה להתגבר על יצר הרע. בראתי שטן, בראתי מלאך המוות, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. אם תלמד תורה בכל יום דווקא, כן? אם אדם פעם לומד, פעם לא לומד, הוא נקרא נואף אישה חסר לב. הוא נקרא נואף אישה, מה התורה היא אישה? כן. אשת חיל, מי ימצא? אומר מרן החידה הקדוש, מי שלומד תורה מדי פעם, מתי שיהיה זמן, אין זמן, ככה לפי המצב רוח, מה שנקרא. פעם לומד, פעם לא לומד. אומר, הוא נקרא נואף אישה חסר לב, תורתו נעשית לו קרעים קרעים, בר מינן. לכן צריך לדעת שתורה לומדים כל יום. יש מצב רוח, אין מצב רוח, מסתדר לי, לא מסתדר לי. אין דבר כזה בעולם, אין שאלה בכלל. תורה זה חיים. כמו שאתה אוכל, אתה נושם, אתה מתקלח, מתלבש, זה חלק ממך. ככה ממש התורה הקדושה היא חלק מאיתנו, זה הנשמה שלנו, זה הלב שלנו. ולכן, בעזרת השם יתברך, חובה עלינו ללמוד תורה בכל יום. צריך לדעת שהעבירה הכי חמורה מכל העבירות שבתורה, וזה אמת, זה ביטול תורה. ביטול תורה יותר חמור מאשת איש. זה אמת. איפה זה כתוב? חז"ל אמרו, ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. מפה אתה רואה שזה דבר יותר חמור. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שתלמוד תורה כנגד כולם, מי שלומד תורה זה כנגד כולם, וביטול תורה כנגד כולם, להבדיל. אם אדם לא לומד, אז הוא כנגד כל העבירות כולם. והדבר הוא פשוט, שאדם ילמד תורה, הוא יהיה בן תורה. הוא יהיה צדיק, הוא יהיה עבד השם. יכבד את ההורים, ידע לשמור שבת, ישמור את הברית. הוא יהיה מלאך, יהיה מלאך השם צבקות. מי שלומד תורה הוא מלאך. התורה מעדנת, התורה מרפא, מפשיט צורה, לובש צורה. התורה היא, זה להיוולד מחדש. אז ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, שלושה עבירות של ייהרג ואל יעבור, ולא ויתר על עוון ביטול תורה רחמנא ליצלן. לכן כל אחד צריך להפנים את הדבר הזה, אני חייב ללמוד תורה בכל יום. ומי שרוצה לבטל את הדין מהעולם, זה רק על ידי עסק התורה. את הדין ששייך לנפש הוא החונשמה שלו כמובן, כן? ואם הוא זכה ולמד תורה לשמה, אז הוא יכול לבטל מעל כל העולם. זה מתחיל מעליו, מעל אנשי ביתו, השכנים, השכונה, העיר. יש כוח לכל אחד ואחד מאיתנו, תלוי כמה אדם מוסר נפש על התורה הקדושה. התורה היא ממרחק תביא לחמה. הפוך בה והפוך בה. דקול הבא, הכל נמצא בתורה. פרנסה, שב תלמד, השם ישלח. אישה, שב תלמד, השם ישלח. וסייעתא דשמיא, שמירת הברית, תיקון הברית, תלמד תורה. תיקון גויה, לימוד תורה. תיקון נידה, לימוד תורה. אין לך דבר שהתורה לא מרפא. ולכאורה תשאלו, אז אם ככה, למה צריך תיקון הרב? אני יושב ולומד תורה, למה צריך תיקון? אמת, מי שלומד 8 שעות לא צריך תיקונים. מי שלומד תורה כל יום 8 שעות, קבלה גמורה בלב הנפש, לא יום כן יום לא. לומד 8 שעות, הוא לא צריך לתיקונים. כך כתב רבנו הארי הקדוש, שכל מה שנאמר על עניין התיקונים, זה דווקא למי שלא לומד תורה 8 שעות או 10 שעות. מי שלומד 8 או 10 שעות, זה נקרא תורתו אומנותו. תורתו אומנותו, שהוא חי את התורה, כל זמן פנוי הוא לומד תורה, אדם כזה לא צריך תיקונים. התורה היא מרפא אותו. כמו שכתוב, זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת, לא אשם. כל לא, אומרת הגמרא בזבחים, כל לא זה לא. זאת התורה, לא צריך לא חטאת, לא אשם, לא מילואים, לא זבח השלמים, לא צריך קורבנות. התורה היא מכפרת. התורה חליפתך, תמורתך, כפרתך.
זה הכפרה. אני אומר תורה, מתכפר. לכן אמרו חכמים, אדם שחטא פגם קלקל, מה הדין שלו, מה יעשה? אם למוד לקרוא דף גמרא, ילמד עוד דף גמרא. אם לומד פרק אחד משנה, יוסיף עוד פרק משנה. אם לומד סימן אחד בשולחן ערוך, יוסיף עוד סימן בסייעתא דשמיא. שהתורה היא מכפרת על האדם. ואין למעלה מעסק התורה. אליבא דאמת, אין למעלה מעסק התורה. זה כיף, זה שמחה, אין שמחה בעולם. אין תענוג בעולם כמו עסק התורה. פיקודי אדוני ישרים מסמכי לב. מצוות אדוני ברא מאירת עיניים, שאדם לומד תורה הוא זוכה גם לתיקון העיניים, למה שאדם פגם וקלקל. לכן אין למעלה מלימוד התורה, התורה היא אגונה מגנה ואצולה מצלה, בין דעסיק בה, בין דלה עסיק בה, היא שומרת על האדם, בין שהוא עוסק בה, בין שהוא הלך הביתה עכשיו, הוא לומד תורה, התורה היא תגן עליו לעולם. היום אמרתי בדרשה באופרים, הייתה איזה הזכרה שם החודש של שר, שר בן ג'וליה, בן ג'ולי, ג'וליה, כן, נשמתו עדן צורה בצור החיים, אמן. בן 25, נפטר לא עלינו לא עליכם בתאונה קטלנית עם אופנוע. השאיר אישה, אלמנה, שני בנות, והוא רחום מכפר עוון, שר, זיכרונו לברכה. תהיה נשמתו עדן צורה בצור החיים. אז אמרתי שם בדרשה שיש שני מצוות שאדם צריך מאוד להיזהר בהם תמיד. שני מצוות, זה לימוד תורה והצדקה. ולמה צריך להיזהר בהם ביותר, מאוד? כי התורה, העבירה לא מחבא אותה. אין עבירה מחבא תורה. אין עבירה מחבא צדקה. אבל מצוות אחרות כן עבירה מחבא. עשית ברכת המזון ועשית עבירה, העבירה תחבא לך את ברכת המזון. כמובן זה יחזור, אתה תעשה תשובה, ברכת המזון תחזור להעיר לך בנשמה. אז כל מיני מצוות שאדם עושה, העבירה מחבא אותה. אבל שני מצוות אין עבירה מחבא. לימוד תורה, עבירה לא מחבא לעולם. למדת תורה, תורה היא אגונה מגנה ואצולה מצלה לעולם. היא תגן עליך והיא תציל אותך, בין דעסיק בה, בין דלה עסיק בה. עשית צדקה, העבירה לא מחבא צדקה. לכן צדקה תציל ממוות, לכאורה יכולתי להגיד, ברכת המזון תציל ממוות, תפילין יצילו ממוות. מה, זה לא מציל ממוות? תפילין, אתם יודעים מה זה תפילין? מה זה תפילין? אי אפשר לתאר ולשאר מה אמרו רבותינו על מעלת התפילין. אם הם כשרות וכמו שצריך והכל בסדר, מובטח לאדם שהוא בן העולם הבא. רק תפילין שאדם אומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ומוריד. ומוריד. מובטח לו שהוא בן העולם הבא. ועיני של גיהינם שולטת בו, ומוחלים לו כל עוונותיו. ואם הוא קורא איתם קריאת שמע, וגם מתפלל, עמידה, תפילת 18, לא כמו כאלו שהם קוראים קריאת שמע, מגיעים לתפילת העמידה, וכבר מורידים את התפילין, ולא מתפללים עמידה. זה נקרא, הזוהר אומר, מאבד טובה הרבה. אתה כבר מניח תפילין, ברוך השם. דופק לבורא עולם בדלת. אתה סיימת, השם אלוקיכם אמת, ויציב, ונכון, וקיים, וישר, ונאמן, ואהוב. עוד מעט אתה ברוך אתה השם גאל ישראל, אדוני שפתי תפתח פי יגיד תהילתך. כל הסומך גאולה לתפילה אומרת הגמרא מובטח לו שבן העולם הבא. סומך גאולה אומר גאל ישראל אדוני, שפתי תפתח פי יגיד תהילתך ונכנס לתפילה מתפלל. פעם שאלתי באמת למה. לכאורה זה דבר קל, מה הבעיה? להגיד ברוך אתה השם גאל ישראל, אדוני שפתי תפתח פי יגיד תהילתך והנה אני שמחתי גאולה לתפילה. מה, איך זה מובטח לו שהוא בן העולם הבא? מה אתם אומרים? מה הרעיון פה? שהרב אמר, מה צדיק? הוא לא עושה עמידה, הוא עושה קריאת שמע. נכון. אבל עכשיו איזה משהו. אז הוא מאבד טובה הרבה, אבל למה רגע לפני זה צדיק? איך, מה העניין שאמרו כל הסומך גאולה לתפילה מובטח לו שהוא בן העולם הבא? זה דרשי מכתב וזה דרשי בעל פה. מה צדיק? הוא לא קראי, הוא לא צדוקי. מאמין שזה, הוא עושה גם תורה שבכתב שזה קריאת שמע, כן? גם תורה שבעל פשק קצת ישראל, שעשתה. טוב, אתה אומר הוא מאמין בדברי רבותינו, טוב, מה אתם אומרים עוד? מוישלה, סברה, כל הסומר גאולה לתפילה מתחנו שבין העולם הבא. מה העניין? מה? כל אחד יכול להגיד ברוך אתה השם, גאל ישראל, אדוני, שפתי תפתח פי יגיד תהילתך להתפלל.
הרב מוישלה. יש לך הסברה? קריאת שמע זה בלילה. כן. והעמידה זה ביום, אחרי הנץ. קריאת שמע זה בלילה והעמידה זה ביום. מה זאת אומרת? בלילה אין עמידה? גם בלילה יש עמידה רבנו. לא, רבנו. אבל שחרית. כן. שחרית, הרי קריאת שמע אומרים את זה בכוונה לפני הנץ. אה. והעמידה זה אחרי הנץ. אז רואים, אני לא מבין את זה כל כך, אבל נראה לי, רואים שיש שתי דברים. זה בלילה וזה ביום. אז אם הוא אומר רק קריאת שמע, מה עם היום? הבנתי. וגם הייתה לי שאלה, אז רגע, למה רגע. לא קוראים קריאת שמע ביום? מה זה כתוב בקומך? ביום. נו, קוראים ביום. לא, אבל לא. אבל כתוב בגמרא שהוא צריך לקרוא, ככה קראתי במשנה, שהוא כן. צריך לקרוא את קריאת שמע עוד ועוד לא לילה, לפני הנץ. והעמידה זה אחרי הנץ. אחרי גם הגמרא אומרת שהוא שמח אולי בשביל בשביל הנץ, בגלל זה הוא יסמך. גומרה עם הנץ החמה. אבל הנה אתה רואה שעלות השחר כבר עלה. זה יום. הנץ החמה זה נחשב ליום. למה? עלות השחר להלכה לא נפסק יום? נפסק יום. זה לא יום. יום גמור. אם אדם קרא מקרא מגילה בעלות השחר, לא יצא? מקרא מגילה. תקע בשופר. הנה אני אומר לך הלכה בשולחן ערוך. אדם תקע בשופר בעלות השחר, לפני הנץ. קרא מגילה לפני הנץ. כל מה שהוא עשה לפני הנץ, זה נחשב לו יום. נכון שזה בדיעבד. לכתחילה מהנץ החמה ואילך. אבל יום. אני לא זוכר את המילים של המשנה או גמרא. כן. לפני שיהיה יום, הוא עושה לקרוא קריאת שמע. כן, גומרה עם הנץ החמה. הבנידה זה מהנץ. כן, כן. כן, גומרה עם הנץ החמה, אבל כל מה שאמרו זה הכל מעלות השחר, שתדע. גם בין השמשות נחשב ליום. אם אדם לא הניח תפילין ושקע החמה, אומרים לו תניח תפילין. הוא אומר לך, אני אברך? בטח תברך. כי בין השמשות זה נקרא יום. מתעטף בציצית, בטח תברך. בין השמשות נקרא יום. רק בשבת אנחנו מחמירים. ועושים את זה לחומרה שזה שבת, תוספת שבת, בין השמשות. אני לא למדתי תורה, אני כבר מגיש מועצת. הנה, אני אומר לך, צדיק, הנה, אז בשביל זה. בשביל זה, הנה, אתה בא לומד. הנה, למדנו עכשיו, לכן דבר חשוב. שעלות השחר זה יום גמור, בין השמשות זה יום גמור. להלכה למעשה. מי שלא הניח תפילין, מניח תפילין, מברך על התפילין. שלא יתעטה בציצית, מתעטה ומניע ומברך. בסייעתא דשמיא. בסדר? אז עכשיו אני שאלתי מה, כל הסומך, זה לא אני, זה הגמרא. הגמרא אומרת, כל הסומך גאולה לתפילה, מובטח לו שובן העולם הבא. גם אישה יהיה לה שכר גדול על זה. אבל מצד דין שהזמן גרמה, זה לגבר. כן, הזמן גורם, יש זמן לזה. אחר כך כבר זה, עובר השלוש שעות, כבר אדם לא יכול לברך. היום ב-9:55, מי שלא סיים גאל ישראל, הוא כבר לא יכול לברך. בשעה 10 אדם כבר לא יכול להגיד, ברוך אתה עד או גאל ישראל. למה יש ברכות? קריאת שמע. קורא לי הרבה שלא להגיד את זה בכל קריאת שמע, כי אני גם מאוחר. השם ישמור עליך. לא, אני עושה ששמע, לעמידה, זה הכל. שום דבר אחר. אז אדרבה, בעזרת השם, כבודו יתחזק, נתחזק כולנו. בשביל זה אנחנו לומדים תורה, שבורא עולם ייתן לנו כוחות, ונקום כמה שיותר מוקדם, ונתחזק, איך כתוב, יראוך עם שמש ולפני ירח דור דורים. אמן. שנזכה שיראו אותנו עם שמש, זה בנצח חמה. וירח דור דורים זה תפילת מנחה בשקיעה, סמוך לשקיעה, שזה המצווה המעולה בעזרת השם, מנחה קטנה. בסדר? אז מה אתם אומרים? יש לנו סברה? מה אתם אומרים? כל הסומך גאולה לתפילה מובטח לו שובן העולם הבא, מה הבעיה? אם אתה אומר לי כל השומר שבת כהלכתה מובטח לו שובן העולם הבא, הבנתי, יש לך מיליון הלכות. בוא נא, אם אתה שומר כהלכתה, אתה אלוף העולם, אשריך. אבל פה לבוא להגיד ברוך אתה השם גאל ישראל אדוני, שפתי תפתח ויגידי לתך זהו מובטח לו שובן העולם הבא. צריך להתכוון, לא? נכון? במה להתכוון? זו השאלה. צריך להתחנן, כאילו להתכוון בתפילה. אתה לא יכול להתפלל ולהגיד את זה בצורה כאילו... כן, זה להתחנן בתפילה, זה כדי שהתפילה תתקבל. עכשיו כל הסומר, גאולה לתפילה. גאל ישראל אדוני, שפתי תפתח ויגידי לתך. יש סברה? למה כזה, זה כזה, זה? מה העניין של זה? מה? הגמרא אומרת, למה זה כזה גבוה וגדול? מי שאומר, סומך גאולה לתפילה, הוא מבין שכל מה שבורא עולם גאל אותנו ממצרים, אני אומר, ברוך אתה השם, גאל ישראל אדוני. שפתי תפתח ויגידי לתך. כל מה שנגאלנו זה כדי שיהיה אדוני, שפתי תפתח ויגידי לתך. אז אני מכיר בזה שאני עבד השם, כל הגאולה ממצרים, כדי שנהיה עבדים נאמנים לבורא עולם. אז אם אתה מבין את זה, מובטח לך שאתה בן העולם הבא. יש? אתה אומר גאל ישראל. צריך לכוון בזה. בדיוק. וגם
גם שפתיי, שהשפתיים הן מאוד חשובות. נכון, אמת. לכן אמרנו, לימוד התורה הקדושה עולה על הכל, אין דבר יותר גדול. אתם לומדים כל שנייה, כל דיבור, כל מילה, זה מצוות עשה מן התורה. כתוב, ודיברת בם, בשבתך, בביתך, בלכתך, בדרך, שוכבך ובקומך, בכל מצב אתה תלמד תורה. שאתה שוכב, שאתה קם, שאתה הולך, שאתה בא, אתה חוזר, תמיד אתה תלמד תורה. תמיד אתה תשנן אלוקות. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. התורה, מה זה התורה? התורה זה בורא עולם. קודשא בריחו וישראל ואורייתא, חדו. זה אחד. אז כשאני לומד תורה, אני בעצם מתחבק עם בורא עולם. תביא לי את הקדוש ברוך הוא כפרה עליו, אני אחבק אותו, תביא לי אותו. איך אני מחבק את בורא עולם? על ידי לימוד תורה, שאני לומד תורה. ואין יותר גדול לפני בורא עולם כמו עסק התורה, כי התורה תביא אותנו לכל המצוות. התורה היא תרפא לך את הלב, היא תעקור ממך את השנאה, את התחרות, את הקנאה, את האכזריות, את הנקמה. התורה תרפא אותך, היא תעשה אותך צדיק. לכן בורא עולם לא ויתר לנו, ולא יוותר לנו לעולם. לקח טוב נתתי לכם, תיזהרו. לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. כל זמן פנוי, יהיה שוגה באהבתה תמיד. כמו איש שמואב באישה, אומר הרמב״ם הקדוש בהלכות תשובה פרק עשירי, שאוהב את השם יתברך, אוהב התורה, אוהב את השם יתברך. כמו האדם, אם תראו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד היפה בנשים? מה דודך מדוד שככה השבעתנו? מה הרעש? מצאוני השומרים, עיקוני, פצעוני, ועדיין מחפש את דודי. מה תגידו לו? מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. זה לא דיבורים, זה תכלס. חולת אהבה אני. זה צריך מתבטא במעשים. מי שאוהב עושה. מאמי, תביא לי נשיקה. לא צריך חיים שלי, הכל טוב. מאמי, תביא לי 100 שקל. לא צריך חיים שלי, הכל טוב. מאמי, אתה לא אוהב אותי? אני אוהב אותך. איפה? בלב. רק בלב. תקף לב אחד, רחמנה ליצלן. אהבה מתבטאת במעשים. יש אישה שתישאר עם בעל שלא ייתן לה חום ואהבה ולא יפנק וייתן. יש דבר כזה בעולם? יש גבר שיהיה עם אישה שהיא לא תפנק ותיתן וכו'. אהבה היא מתבטאת במעשים. מי שאוהב עושה. זה העיקר. אשר ברא אלוהים לעשות. אז מי שאוהב עושה. ועיקר העשייה, בסייעתא דשמיא, זה תורה שמביאה לידי מעשה. גדול תלמוד, אמר רבי טרפון, גדול תלמוד תורה שמביא לידי מעשה. אתה יודע איזה תורה? לימוד ההלכה. תורה שהיא תביא אותך למעשה. זה התורה הכי גדולה לפני בורא עולם. זה לא יישאר רק ברגע, באיזה השקפה של תורה ואיזה חיצוני. לא, אני חי את זה. מישהו אמר לי פעם, הרב, איך אתה זוכר דברי תורה? איך אתה זוכר את זה ואת ההלכה וזה? אמרתי לו, נגיד לך את האמת? אני משתדל לקיים את זה, וכשאתה מקיים את זה, אתה חי את זה. אז אתה לא תשכח את זה. אם זה נהיה דבר חיצוני ממך, שאתה צריך לזכור אותו, כמו באוניברסיטה להבדיל, אז באמת איך אתה זוכר את זה? אבל אם אתה חי את זה, ואתה חי את ההלכה, ואתה נושם את ההלכה, ואתה חי את בורא עולם, אז אתה חי את זה. אתה לא צריך בכלל לזכור את זה, אתה חי את זה. זה יותר מלזכור. יש, מובן? אתה חי. אתה נוטל ידיים, אתה לא יודע איך עושים את זה, אתה זוכר את ההלכה שאתה צריך לטול ידיים ככה, בצורה כזאת. כי אני חי את זה, אני נוטל ידיים. איך אתה יודע את כל הברכות? איך אתה יודע את השולחן ערוך? בכל מיני סימנים, כל הפלפולים, הלכות, זה מותר, זה אסור, בדיעבד, לכתחילה, שינוי מקום, מסך הדעת, נמלח, איך אתה יודע את כל הדינים האלו? כי אתה חי את זה. וכשאתה חי את זה, זה נהיה חלק ממך. זה לא עוד איזה משהו שצריך לזכור אותו. לכן זה דבר חשוב מאוד. זה סימן שאדם אוהב את השם. לכן אומר הרמב״ם, כמי שאוהב אהבת אישה, אם תראו את דודי, מה תגידו לו שחולת אהבה אני? כמי ששוגה באהבתה תמיד, הוא אוכל, חושב עליה. מתלבש, חושב עליה.
הולך בדרך, הולך בדרך, חושב עליה. שם ישמור עליכם, אז כל חיים טובים. שלך. מה שהוא עושה, הוא חושב עליה. אומר הרמב״ם, ככה ממש, שאדם יהיה לו אהבת התורה, אהבה להשם יתברך, בכל אופן. ודיברת בם בשבתך, בביתך, ולכתך בדרך, שוכבך ובקומך. ולא מספיק, קח את כל זה ותקשור את זה, וקשרתם לאות על ידיך. והיו לטוטפות בין עיניך. תזכור תמיד את זה, תזכור דברי אלוקים חיים. והתורה היא מרפאה ופותחת את הלב של האדם. איך זוכים לתקן? איך זוכים להוציא את כל הזבל מחילה מגבותכם? כל מה שאדם הכניס לתוך הלב, על ידי שתכניס דברי תורה. אבל מי שלא לומד תורה, עליו נאמר, הבור ריק אין בו מים, מים אין בו? עקרבים ונחשים יש בו. נחשים ועקרבים יש בו. מישהו אמר לי, עכברים יש בו. תראו, זה חידוש. כל חולדה. זה חידוש, זה חז"ל לא אמרו. זה חידוש. נחשים ועקרבים יש בו. זה עניין של גאווה, כבוד, שנאה, תחרות, קינה, כל המידות הרעות, רחמנא ליצלן. והתורה היא מרפא. מישהו שומר את התורה, אומר הזוהר הקדוש, אני קורא לכם, מישהו שומר את התורה הרי גן עדן לפניו, ומי שאינו משמרה הרי גיהינם פתוחה לקבל אותו. גיהינם אומרת לו, ברוך הבא, ברוך הבא, ברוך הבא לגברה רבה, במרכאות. למה לא למד את התורה? שאלה ראשונה בבית דין של מעלה, רבי נחמן. למה לא קבעת עתים לתורה? מה זה קביעת עתים לתורה? זמן שהוא לא יעבור לעולם, ביום ובלילה, והגית בו יומם ולילה. זה לא סתם איזה בדיחה כמו שהעולם מצפצפים, אלף לילה ולילה. והגית בו יומם ולילה, שיהיה לאדם זמן שהוא לומד תורה ביום, ויהיה לו זמן שהוא לומד תורה בלילה. וזה חוק ולא יעבור. זה חוק ולא יעבור, רבי מאיר, שיש לאדם זמן שהוא לא יעביר אותו לעולם. אפילו אם זה לא יהיה בתשע וזה בעשר קבוע, אם אדם יכול, זה דבר טוב, זה דבר גדול. בשעה תשע קבוע הוא יושב, סטנדר, הלכה, גמרא, משנה, ברוך השם, מתגדל והתקדש שם רבה. אבל גם אם זה יהיה ביום, יהיה לו זמן ביום, ויהיה לו זמן בלילה, הוא מקיים והגית בו יומם ולילה. ואז הוא יוצא ידי חובה, עתים לתורה. יש רבי מאיר? חייב אדם ללמוד תורה ביום ובלילה. חוק ולא יעבור. מי שלומד חוק לישראל, אשריו ואשרי חלקו. אשריו ואשר חלקו. ברבע שעה, 10 דקות, 12 דקות, אדם קורא גם מקרא, גם נביא, גם כתובים, גם משנה, גם גמרא, גם זוהר, גם מוסר, גם הלכה. כל זה ב-10 דקות אדם יכול לקרוא את כל זה. זה לא מצד לימוד תורה, זה מצד גביעת עתים לתורה. שאדם חייב לקבוע זמן, אחד המרבה ואחד הממעיט, העיקר שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. ואם הוא לא לומד תורה ופעם לומד, פעם לא לומד, אמרנו את מה שאמר ריש לקיש בגמרא בסנהדרין, נואף אישה חסר לב. הוא נקרא נואף אישה, חסר לב. בר מינן ותורתו נעשית לו קרעים קרעים בר מינן. כל יום חוק ולא יעבור. ואם לא השלמת את של היום, תשלים את של היום בלילה. ואם לא השלמת את של הלילה, תשלים את זה ביום. לא לוותר על זה. רק ככה זוכים להיות גדולים בתורה. כשאדם מנצל את הזמן, ניצול הזמן. כשאני אומר את המילים ניצול הזמן, אני רואה את מרן, רבנו עובדיה. ניצול הזמן, באמת כמה אדם יכול להצליח. אתם לא מתארים לעצמכם כמה.
אני אומר לכם את זה בסייעתא דשמיא, האמת לאמיתה. אם אדם ינצל את הזמן שלו ללימוד התורה, יהיה גאון עולם. יהיה צדיק, יהיה גאון. אני מדבר איתכם, ניצלו להזמן אפילו שאדם אוכל. מה אכפת לך שאתה אוכל, יהיה שולחן ארוך פתוח לך מול העיניים. בזמן שאתה אוכל. הגמרא תהיה פתוחה, עוד סוגיה בגמרא, עוד משנה בגמרא. בזמן שאני אוכל, אתם יודעים כמה הלכות למדתי במקלחת? אתם יודעים כמה הלכות למדתי באוכל? מה זה ניצול הזמן? עכשיו לכאורה אתם שומעים במקלחת? מותר ללמוד תורה במקלחת, כבוד הרב? לא הבנתי, אה? רבי מאיר. מותר ללמוד תורה במקלחת? מותר גם לשמוע שיעור תורה במקלחת. הנה הבאנו דיבר רבנו עובדיה עליו השלום בשו"ת יביע אומר. שו"ת יביע אומר, בסייעתא דשמיא, שו"ת יביע אומר לרבנו עובדיה, חלק ה', סימן י"א. רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום. היא חלק ה', סימן י' א', שאדם שיש לו מקלחת בבית בלי בית כיסא, יכול לשמוע דרשה במקלחת. איזה יופי. אדם מתקלח כל יום, חצי שעה, 40 דקות, לא יודע כל אחד כמה שמתקלח. צדיק? היום שומעים שירים במקלחת. אז חבל על הזמן, זה ניצול הזמן, אתה מבין? מי שבאמת רוצה לזכות, ניצול הזמן שבכל זמן, בכל עת פנוי, אדם יזכה ויהיה דבוק בבורא עולם. אין יותר מזה. לימוד התורה הקדושה. אז רבנו עובדיה כותב, מי שאין לו בית כיסא במקלחת, יכניס טפ, רמקול, משהו יעשה, יכול לשמוע דרך הטלפון, דרך זה, כל מיני. בתוך כדי שאדם מסתבן, מתקלח, שומע דרשה. עכשיו תארו לכם אדם שומע את הדרשה הזאת במקלחת. מתחזק בינתיים, מה הבעיה? אדרבה, גם לא יהיה לו יצר הרע. מישהו אמר לי, הרב, תדע לך, מהזמן הזה, מהיום שאמרת את הדבר הזה, ברוך השם, אני שומר את הברית. אמרתי לו, מה קרה? מה הקשר? הוא אומר לי, הוא נכנס להתקלח, נהיה לו יצר הרע. נהיה לו יצר הרע, והוא מכילה מגבותכם, פוגם במקלחת. רחמנא ליצלן, לא עלינו, לא עליכם. כמה זה עצוב. מהיום שהוא שמע את ההלכה הזאת, הוא שומר את הברית. הוא אומר כל הזמן, לא ידעתי הרב שאפשר לעשות דבר כזה. יש לי מקלחת נקייה, יפה, מרוצפת, הכל נקי, אין לי בית כיסא. לא ידעתי שאני יכול לשמוע דברי תורה במקלחת. אז עכשיו במקום שיהיה לי אירורים ויהיה לי יצר הרע על כל מיני שטויות והבלים, אני ברוך השם שומע דרשה הרב. וזה מציל אותי. אני שומר את הברית. זה לא רק ניצול הזמן עכשיו של הדרשה. עכשיו זה נהיה לי לגלגל הצלה. תראו מה זה, איזה הלכה, לא חלמתי בעולם שאדם ככה זה יעזור לו לשמור את הברית. פלא, פלאות. למה זה דומה? פעם אמרתי, מי שלא שומר שבת לא יכול לעשות הבדלה. כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. לא רואה סימן ברכה. יפתח מהעסקים, מהעסקים ימותו לו, בר מינן. לא רואה סימן ברכה, למה? כי אין לו הבדלה, הוא לא מבדיל בין קודש לחול. אבל הרב, אני לא שומר שבת, אני רוצה לזכות במצווה הזאת, אני רוצה ברכה בעסקים. אמרתי לו, אתה לא יכול. איך תגיד על הכוס המבדיל בין קודש? לחול, אחרי שעשית מה? עשית הכל חול. מעשן, זה, עושה, דורס, נוסע, אוי ואבוי, מה זה חילול שבת, רחמנא ליצלן. מה זה חילול שבת, השם ישמור ויציל היום ונורא. אז מי שלא שומר שבת, לא יכול לעשות הבדלה. אז הוא שמע את זה, אמר לי, טוב, אז אין ברירה, אני צריך לשמור שבת. תראה מה זה, מההבדלה, הגענו לשמירת שבת. מי שיעור תורה במקלחת, הגענו לשמירת הברית. פלא פלאות, אה? חזק. מי חלם על זה? כל העוסק בתורה אינו רואה מידת פורענויות. רבי נחמן, שכה, שכה. זכית, זה טוב. אמרתי לו, שוכבך ובקומך, בדיוק נכנסתי ואמרת בשוכבך ובקומך. כן, אם ילמד תורה, ירגיש טוב. אני שוכב במיטה, אני אומר לו, אני הולך לישון? הוא אומר לי, טוב, לא, לא, אני בא לעשות אותך, הולכים לשיעור. אמרתי לו, אז יאללה, תניע ותבוא. אם לא, אז הלכה לעד שלי.
אני כבר לא רוצה את העולם הזה, אני רוצה רק תורה. כל הכבוד. אמרתי לו, זה, אין, אני היה... השייך אומר לו, הייתי במיטה, הלכתי לישון, התקשר, אמר לו, בוא יש שיעור. זיכוי הרבים, מעלה גדולה. אמר לו, תניע, אני בא. אבל מי הביא אותו לפה, צ'אר? רבי משה קמאלי. מי הביא אותו? מי הביא את הנהג שאסף אותך? זה משה. כן, אני הבאתי. הוא לא ידע, הוא חשב שהרב בחיפה, הרב הוא חשב הרב בחיפה. אני אמרתי לו שהרב בחיפה. בחיפה היה לנו ברית מילה היום. ברוך השם, מלנו תינוק. סיידא דשמיא. שזה גם משה סידר. משה, איש העסקים, משה. חכם לב. הרב עוד 20 שנה יגיד אני בנתי... ייקח מצוות. מה הוא יגיד? עוד 20 שנה יגיד אני בנתי, סידרתי לכם את כל הבריתות בכל הארץ. הרבה הרבה בזכות משה, משה השם אוהב אותו בלי עין הרע. הרבה הרבה, יש הרבה הפתעות, יהיו לו הרבה הפתעות בשמיים. הרבה דברים טובים. ברוך השם, אשרי מי שנטפל לדבר מצווה. הפלא יועץ אומר נטפל למצווה כי עושה המצווה. מה זה נטפל? אתה רואה מישהו הולך לעשות מצווה, אתה נטפל אליו, אומר לו בוא, אני בא איתך לעשות מצווה. אתה נטפל אליו, כן? כי עושה המצווה. עכשיו אני הולך עם מישהו למול תינוק, מישהו הזה מחזיק את התיק, הוא נטפל אליי, הוא נטפל למצווה, הוא כאילו עושה את המצווה, הוא כאילו המועל. תבינו, כשאחד נוהג, אחד בא עם התיק. זה שנוהג הביא אותנו עד למילה, הוא גם נטפל. נקרא נטפל לדבר מצווה. כמה זה דבר גדול ואדיר. לכן תמיד להידבק. ומי שעושה מצווה, זה מאוד חשוב. כמו שאדם הולך עם עשירים, הוא גם יהיה עשיר, אתם יודעים. מי שהולך עם עשירים, עושה איתם עסקים עניינים, בסופו של דבר אומרת הגמרא, הוא גם יהיה עשיר. אם אוהבים אותו עשירים ויחברו אותו ויכניסו אותו, הוא יהיה עשיר. הולכת חכמים יחכם, הולך עשירים יהיה עשיר, הולכת כסילים ירוע, הולכת חכמים יחכם, מי שהולך עם החכמים יהיה חכם, יתפל למצווה כי עושה המצווה. הולך כסילים, ירוע בר מינן. מי שהולך עם אנשים ארחי פרחי, שטויות והבלים, יש לשבת איתם בספסלים, ידברו ההוא וההוא והאי וההוא והאי. מה זה ייתן רבנו? מה ייתן לנו? לא ייתן לנו כלום, שום דבר. סתם, שיחה בטלה, כללות, ניבול פה, לשון הרע, בסוף רואה קרי גם בלילה. מאיפה בא הקרי? כמה מתקשרים אליי הרב, בוכים בטלפון, רואה קרי, למה? מושב לצים, לא ישב. כל מיני שיחות בטלות ומהם נכנסים לדברים של ערווה בר מינן, רחמנא ליצלן. וזה הניבול פה הזה מביא לקרי בר מינן. צריך לעשות שמוע ישראל חזק ואז לא יהיה זכות. כן, צריך בעזרת השם מתברך. שמוע ישראל במיטה זה הדבר הכי חזק. בואו נעשה רגע, נעשה רק פרשייה, פרשייה הראשונה של שמוע ישראל, בסדר? חשוב, זה תיקון היסוד עכשיו ממש. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננה ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננה אנו ליהו ליה עינינו הכל לחי העולמים אמן. חבל להרוג את הגופים ולהחזיר את הנשמות, את הגופים של הסיטרא אחא שבלעו את הזרע, להרוג את הגופים ואז להחזיר את הילדים, את הנשמות למלכות, לעולם הזה בחזרה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושינת דם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך ודרך שורבך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך
וישעריך. זה פרשה ראשונה כדי לזכות בזמן הזה, ככה בעזרת השם, סמוך עם החצות. אחר כך כל אחד ישתדל בעזרת השם לקרוא בבית ובעזרת השם. יפה, בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים עוד קצת במעלת עסק התורה. זוג לו לרב לשתות שם בסייעתא דשמיא לצדיק נסתר. שייך. הזוהר הקדוש אומר, וזה גם הגמרא במסכת סוטה בדף כ"א, הגמרא אומרת, השם ישמור עליכם אמן, מצווה אינה מגנה אלא לפי שעה. כרגע, תורה מגנה לעולם. יש רבי מאיר, התורה היא מגנה לעולם, מצווה לפי שעה. אז אם אדם לומד תורה, כתוב כי נר מצווה ותורה אור. נר מצווה, המצווה נמשלה לנר, שכל רוח יכולה לכבות אותה, אבל תורה אור. כל הרוחות שבעולם לא יזיזו את האור יום. ככה זה בדיוק, כמו שאמרתי, עבירה מחבה מצווה, אבל אין עבירה מחבה תורה. תראו איזה חזק. עבירה מחבה מצווה, אבל אין עבירה מחבה תורה. אז לימוד תורה שאתם לומדים, יעמוד לכם לעולם, וזה לא יאבד לעולם. וצדקה. גם השיעור הזה לא יאבד לעולם. גם בשיעור הזה. רצח רצח. בטח, זה לימוד תורה. סייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, מצווה אינה מגנה אלא לפי שעה, תורה מגנה לעולם. התורה משמרתו מכל רע בנערותו בנערותו ונותנת לו אחרית ותקווה בזקנותו. השתבח שמו לעד. כל בית שנשמעים בו דברי תורה בלילה שוב אינו נחרב לעולם. הגמרא אומרת, כל בית שאין דברי תורה נשמעים בו, אש אוכלתו. אש אוכלתו רחמנא ליצלן, והוא רחום יכפר עוון. אז ניכנס קצת, נעמיק בתוך הדיבורים האלו קצת מה שאפשר. אני יודע שאתם עייפים קצת, אבל אנחנו... ממש לא עייפים. הצדיק? ממש לא עייפים. רק אותו אפשר לשמוע דבר. לימוד התורה נותן לאדם כוח. תראו מה אמרו חז"ל. מה אומר רבנו ארי הקדוש? לימוד התורה נותן לאדם כוח להינצל ולכבוש את יצר הרע, וללא לימוד התורה אין כוח לאדם לגבור על יצרו ולכבוש תאוותיו הרעות. על ידי עסק התורה תתגבר על יצר הרע. יצר הרע נכנע. יגער אדוני בך השטן וידום, אמן. אמן. השתבח שמו לעד. על ידי לימוד התורה יצר הרע נמסר בידיים שלך. בראתי שטן, בראתי מלאך המוות, בראתי נחש, בראתי לו תורת אבלים. כשאדם עוסק בתורה הקדושה, אז הוא מכניע היצר הרע מאוד מאוד. וכתוב גם, אם רעב שונאך, אכילהו לחם, ואם צמאו, אשקהו מים. ורבותינו פירשו, אומר רש"י הקדוש, פירשו על יצר הרע. אם רעב הוא שונאך, מי שונא אותך? מי זה השונא הכי גדול שיש לנו בעולם? זה יצר הרע. כמו שאומר רבנו בחיה, שער ייחוד המעשה, פרק ה', חובת הלבבות, צדיק יסוד עולם, זכותו יגן עלינו אמן. ובן אדם דע שהשונא הגדול שיש לך בעולם הוא יצרך, נמסך בכוחות נפשך. במזג רוחך, יש לי מצב רוח, אין לי מצב רוח, מי יושב לי על המצב רוח? השטן, היצר הרע, והוא נותן לך עצות, הוא נותן לך תבונה, הוא מידידים שלך, הוא מייעץ לך. אתה שותף שלו, שותף שלי, אתה מבין? הוא אומר לך, תשמע ותראה וכו' וכו', ובעצם אדם מקבל עצות מהיצר הרע, רחמנא ליצלן. לכן אמרו אבותינו, אם רעב שונאך, אכילהו לחם. זאת אומרת, על ידי שאדם לומד תורה, הוא מכניע אותו, את היצר הרע. אתם יודעים שאדם הוא תינוק, לפני שהוא יוצא לאוויר העולם, אומרת הגמרא במסכת נידה בדף ל' עמוד ב', דרש רבי סמלאי, למה הוולד דומה במעי אמו? לפנקס שמקופל ומונח. איך הראש שלו בין הברכיים, הידיים שלו ככה עם הראש, והתינוק מקופל בתוך הבטן של אמא. רבי מאיר. כן, בטח, אשריך. מי זה? נחמן, תביא אותו לפה, תביא אותו. הוא רוצה לעשות משהו לעצמו.
לא, לא, סתם, שטויות. לא, לא סתם, סתם שטויות. אני בסדר, הכל טוב. תביא אותו, אבל הכל טוב. סייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, למה הוולד דומה במעי אמו? לפנקס שמקופל ומונח, ידיו על שתי צדעיו, ככה, שתי אציליו על שתי ארכובותיו, ושתי עקביו על שתי עקבותיו. כולו מקופל, וראשו מונח לו בין ברכיו, ופיו סתום, וטבורו פתוח. אוכל ממה שאמא אוכלת, שותה ממה שאמא שותה, ואינו מוציא ראי, שמא יהרוג את אמו. ונר דלוק לו על התינוק בבטן של אמא שלו, דלוק לו נר על הראש, ומלאך מלמד אותו את כל התורה כולה. נר דלוק לו על ראשו, ומלאך מלמד אותו את כל התורה. וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. תראה, זה התינוק. לכן שהוא יוצא, המלאך דופק לו כיף. אומר לו, יש אומרים שזה הסימן הזה. אבל זה לא בהכרח. הדיוק נוטה לו מכה, כי גם לגויים יש פה סימן. אז מה, הגויים לומדים את כל התורה? לא, זה נאמר דווקא על עם ישראל. אז לאו דווקא הסימן הזה פה. וראינו ינוקה, ראינו כל מיני ילדים צעירים, קטנים, בני 7-8, שמלמדים את גדולי ישראל תורה, שהמלאך לא נתן להם את המכה, והם עומדים ומלמדים את כל עם ישראל תורה. הם יודעים את כל התורה. מה צדיק? גוי זה בהמה בצורת אדם. נכון, בשרם בשר חמורים. נכון, בשרם בשר חמורים. אז אומר שהמלאך מלמד אותו את כל התורה כולה. וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, נותן לו מכה על הפה. הוא משכחו כל התורה כולה. והיה ילד בן 7-8 שהוא לא קיבל את המכה הזאת מהמלאך. בירושלים, יודע את כל התורה כולה, והוא לימד, אתה רואה כל גדולי ישראל, יושבים זקנים, זקנים כאלו, לבנים, צדיקים, והוא מלמד אותם את כל התורה כולה. פחדו עליו שהוא ימות מעין הרע, עמדו, התפללו שישכח את התורה. וכך היה, כדי שהוא לא ימות. זה עכשיו, התקופה האחרונה? כן, לפני לערך משהו כמו 10 שנים. לערך. כמה כאלה? היה כמה כאלו. אני בשכונה שלי, אם הוא לא סותר לו ולא סותר לו כמו שצריך, הוא לא שוכח. היה לנו בשכונה שלי מישהו בן 12, וגם שהיום הוא, זה רבי שלמה יהודה, היה לנו כאן, מדברים עליו. כן. הוא היה, הוא התפלל את הסבא שלי, הוא מגיל 12 ידע את הכל, כאילו, משהו מטורף, הוא היה מלמד אותנו שיעורים, ילד בן 12, אני זוכרת. היום הוא כבר בן 30 שנה. כן, כן, יפה. אז בסייעתא דשמיא, מקשה הרב עיון יעקב, הרי כיוון שסופו לשכוח, אז למה הוא מלמד אותו? למה לתת לו כיף ולהשכיח אותו את כל התורה? נכון? בי? למה לתת לו את הכיף הזה? אם לימדת אותו תורה, אתה לא שייצא איתה. מה אתה נותן לו כיף שישכח? זה בחירה. זה הוא קיבל במתנה, צריך לעמור בשביל... עזק וברוך. יפה מאוד, שמעתם מה אמר פה הצדיק הזה? איך השם של... איך השם של כבודו? מאיר. אנחנו פה מאירים, מאיר קדימה, מאיר אחורה. אנחנו עושים פה הרבה אורות. זה קרה, זה תוך כדי. בסדר, בסדר. מה רבי מאיר? מאיר קדימה, מאיר אחורה, זה אורות. הוא גם מאיר? כן, גם מאיר. מאיר ישראל, גדליה יעקב. מאיר, רבי מאיר בעל הנס. זכותו יגן עלינו ועליכם אלף המגן. הרב, יש לי כמה שמות. קוראים לי מאיר ישראל, גדליה, יעקב, אישור, אברהם, עומרי, בצרפתית. תתר רבנו. אשריך, רבי מאיר, שתזכה להעיר בתורה כמו רבי מאיר בעל הנס. בן שלט ומרדכי. אמן ואמן. תגיד חן למר. חן למור. יפה, אשריך. יפה, אז אמרנו שאם באמת יש פה קושייה, המלאך מלמד את התינוק את כל התורה כולה. ומאיר לו ורואה מסוף העולם ועד סופו. לפני שהוא יוצא לאוויר העולם, בא מלאך, בום, נותן לו כיף, משכיח אותו את כל התורה. אז למה? למה משכיח אותו את כל התורה? לא, לאו דווקא, גם לגויים יש את זה, אז מה? מוחמד גם לומד כל התורה? סתם שטויות. נותן לו מכה, סותר, סותרו על פיו. לאו דווקא פה הסימן. להזכיר לו שבור העולם, אם הוא רוצה, הוא לוקח. לא אומרים שעשה לו ש... כן. אומרים סברות כאלה, לא? לא, האורגינל, סותרו על פיו. זהו, זה הדיבור בחז"ל. נותן לו מכה על הפה.
כן, הנה הלשון, וסותרו במלאך וסותרו על פיו ומשקחו כל התורה כולה. אז הנה אמר לנו רבי מאיר שם, יגעת ומצאת, תאמין. כשאדם מתייגע, על מה אדם מתייגע? על דבר שנאבד ממנו. מה נאבד ממני? על לימוד תורה שלמדתי במאי מי. יש? נכון, המציאה. אז יש פה עוד תירוץ. למען דאמר דעצר הרע ניתן באדם משעת יצירה. אם כן יהיה הוולד בועט באימו ויוצא. אבל התורה שלומד במאי אימו היא תבליל לעצר הרע. הוא מרסנת אותו. ורק לאחר שמגיע זמנו לצאת לאוויר העולם, נשכח ממנו כל תלמודו, בועט ויוצא. ולמען דאמר דעצר הרע ניתן באדם משעת יציאה, סביר עלה שמלמדים אותו כדי שאחר כך כשילמד תורה יהיה קל לו לכוון לדברי תורה על מכונם. נכון, הרבה פעמים אנחנו לומדים, פתאום אתה מבין את הלימוד, נפתח לך, אתה יכול להסביר את הלימוד. מה זה? זה מה שלמדת בבטן של אמא. שנשכח. מה שנשכח, בדיוק. כי זוכר כל הנשכחות אתה, ואין שכחה לפני כיסא כבודך. אין יצר הרע של עריות שולט באדם. השכחה שאין להקת לוחות זה שכחה שאין שכחה נצחית, כי הגשבור הוא נצחי לפני העולם. וזה נקרא שאין לו שכחה נצחית, כי הוא לא שכח את עצמו כביכול, הוא לא מבין מה זה. כן. אין לו שכחה נצחית, זה נקרא. אשריך. חושק על מה שאנחנו שלא שכחנו, אבל גם הנצחית, זה נצחית, שאין לו שכחה נצחית. חזק וברוך. וחז"ל אמרו, אין יצר הרע של עריות שולט באדם, אלא שליבו פנוי מלימוד התורה הקדושה. הבור ריק, אין בו מים, מה אתה רוצה? אין בו מים, אין בו תורה. נחשים ועקרבים יש בו. חייב, זה או תורה או נחשים ועקרבים. אין לאן לברוח. אתה רוצה להיות צדיק, רוצה להיות עבד השם? תלמד תורה. תלמד תורה, יהיה לך אורה. יהיה לך אור בלב. תראה כל יהודי בעין טובה, תלמד זכות. תדון בצדק, בצדק תשפוט עמיתיך. תזכה לאהבת ישראל. אני רציתי ללמוד תורה, אבל הרבנים אמרו לאח שלי, שאתה יכולת, שאני לא אלמד, שאני אעבוד, ואני לא אלמד. השם ישמור עליך. כבודו ילמד, ויבוא לפה, ותלמד, ותתמיד, ומפה תצא תורה גדולה. אמן. אמן. בסדר, אז אמרנו, הבאנו את דברי רבי שמעון בר יוחאי בספר אליהו זוטה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל הנותן דברי תורה על ליבו, מעבירים ממנו הרהורי עבירה, הרהורי חרב, הרהורי מלכות, הרהורי שטות, הרהורי יצר הרע, הרהורי זנות, הרהורי אישה רעה, הרהורי עבודה זרה, הרהורי עול בשר ודם, הרהורי דברים בטלים. כלומר, שמי ששוקד על תלמודו, הוא מערער תמיד בדברי תורה, לא יביאנו השם יתברך לערער בדברים אחרים, שיגרמו לו להתבטל מלימוד התורה. ממילא גם מלאכתו תעשה על ידי אחרים. איך כתוב? ועמדו זרים וראו צונך. שומע את זה רב מוישה? יעמדו זרים ויעשו את העבודה שלך. אם אנשים היום מבינים פרנסה, פרנסה. כולם רוצים פרנסה. שב תלמד, הפרנסה תגיע עד אליך, צדיק. השתבח שמו בורא עולם. פרנסה היא תגיע עד אליך, קודשא בריך הוא זן ומפרנס לכל. איך המן שירד? יש בזה רמז, אמן. המן שירד, זה היה מנו. מה זה מנו? מי הוא? הוא היה מגלה. אתה רואה בן אדם עם זקן, פאות, עולה על הערים, מחפש את המן. אתה אומר לו, אח שלי, מה קרה? מה עשית? מה אתה עושה פה? אם היית צדיק, אז היית מושיט את היד מהאוהל על הפתח, מושך אוכל. אפילו היה נכנס לך לבפנים, מתגלגל המן לתוך האוהל. היו צדיקים, זה לתוך האוהל. לפי המעשים של האדם. אם הוא צדיק, אז זה מתגלגל לו לתוך האוהל. אבל אין את זה היום. אה? הסתרת פנים. בטח שיש את זה היום. איך? יש אבל הסתרת פנים גדולה. איך? בא פלוני לבית מדרש, דחף מעטפה מתחת לדלת, וכתב, הרב, אני אוהב אותך. פותח את המעטפה, כמה אלפים. אז אין תרדות, יש חשמל, יש אוכל. יש שכירות, אתה משלם, אתה זה, ברוך השם, יתגדל ויתקדש מרבה. אמן. אתה מבין? אז השם זן ומפרנס, נותן לך את המעטפה מתחת לדלת. מה אתה רוצה? בא פלוני אליך, נותן לך צדקה ביד. השם לא אוהב אותך, השם לא שמח בך, ודאי שכן. אתם יודעים כמה אנשים דחוקים לפרנסה? אדם יושב, לומד, לא עובד, יושב, לומד, עובד את בורא עולם.
אין יותר טוב מזה בעולם. השם זנו מפרנס. הפרנסה היא תגיע עד אליו. נראה לכם שמי שעושה נחת רוח לבורא עולם, חז ושלום קודשא בריך הוא יקפח פרנסתו? ודאי שלא. אדרבה, פתוח תפתח, נתון תיתן, פתוח את הלב לתורה, תפתח. השם ישפיע עליך שפע. אז אם אדם ימסור נפש על התורה, התורה היא תשפיע עליו. מתישרה, תישרה, חוץ מתישרה. מתישרה שזה ראש השנה, עד תישרה שזה ראש השנה. מתישרה, תישרה. חוץ מתישרה, תישרה זה תלמוד תורה. שבת, ראש חודש, יום טוב, כל המצוות. בורא העולם אומר זה עליי. כל דבר מצווה זה עליי, זה לא עליך. אז תרבה בצדקות זה על בורא עולם. תלמד תורה, תפח את זה בורא עולם. תקנה קדושה, מצוות זה בורא עולם. זה לא נגזר בתשרי, לא יחסר לך נשמה. אתה על חשבון בעל הבית, on the house, שתבח שמו לעד. אז זה התורה הקדושה, ממרחק תביא נחמן. מה היא תביא לנו? את הלחמן. זה הלחמן. לא את תפוך, את הלחמן. היא תביא את הלחם. אתה רוצה, אני אפילו על הווי יהיה לי פוך, אני לא ישן עם פוך. התורה היא תביא את הלחם, מי שרוצה פרנסה, ישתבח שמו בורא עולם, שם ישמור עליכם ויגזור עליכם חיים טובים. יקבל עצמו ללמוד תורה, בין איש בין אישה. אישה תלמד את ההלכות שקשורות אליה. מה הצניעות, עד אחרי המרפק, שהיא יושבת, החצאית היא עוברת את הברך ב-15 סנטים, יש אומרים 20 סנטים, אלו ואלו. העיקר שבעזרת השם בישיבה שהחצאית לא תעלה, שלא יהיה קצר, שלא יהיה צמוד, שלא יהיה צבעוני, שיהיה רחב, שלא יהיה מבליט צורת האיברים. אישה תלמד את ההלכות הקשורות אליה, בעזרת השם יתברך. מה? הרב עובדיה פסק עד הסוף, עד הרגל, עד כמה. באמת יש שתי לשונות של מרן. יש לשון אחד שבאמת עד לקרסול, מה שפסק מרן, ויש מקום אחד, הילקוט יוסף, מה שפסק זה בישיבה אחרי הברך. אבל הוא היה נוהג בבית, גם מרן, רבנו עובדיה, היה נוהג בבית שהבנות היו עד לקרסול. למטה למטה. כן. רבותיי, תלמוד תורה. רבי מאיר, הקשיבו, הקשיבו. פתחו את הלב לבורא עולם. מה זה הלימוד תורה? איי, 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 מי שיקבל על עצמו ללמוד תורה. אבל מה זה שהתלמידי חכמים שלה... איי, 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 מה זה לימוד תורה? מה זה לימוד תורה? מה אומר רבי מאיר, מחילה? מה נעשה שהיצררה בצורה תלמיד חכם, אמר לי לא ללמוד תורה ולעבוד? מה אני אעשה? לא התרגלתי ללמוד. אז אתה תחזור לבית מדרש, הנה היום בורא עולם מביא לך בן תורה אחר, תלמיד חכם אחר, אומר לך תחזור ללמוד תורה. תלמיד חכם אמיתי. אתה מבין? תחזור ללמוד תורה, אין למעלה מלימוד התורה הקדושה. איזה שמחה, איזה עושר, איזה מחילה, איזה כפרה, איזה אורה. השתבח שמו בורא עולם. מה זוכים על ידי עסק התורה? תורת השם, אין לך מצווה, שימו לב, שימו לב מה אומרים רבותינו. אין לך מצווה מכל המצוות כולן שהיא שקולה כנגד תלמוד תורה. אין. תלמוד תורה כנגד כל המצוות. מצוות לימוד תורה עולה על הכל. עכשיו, כל מילה שאני אומר עכשיו זה מצוות עשה מן התורה. כל תיבה ותיבה זה מצוות עשה מן התורה. אז ב-60 שניות, בדקה, יש לי נגיד לערך כמעט 200 מילים. כך כתב החפץ חיים, הוא בדק את זה. הבעל המשנה ברורה. רבי ישראל מרדין, זכותו יגן עלינו, אמן. אמן. הוא אמר, ב-60 שניות אדם מדבר, כן? קרוב ל-200 מילים. 200 מילים, כל מילה זה מצוות עשה מן התורה. תראו לכם כמה מצוות אדם מרוויח, מי שלומד תורה. ומי שלומד בשבת זה פי 1,000. שניות. אה? 60 שניות? כן. היום יש 3 דברים ענקים. יש? היום 3 ענקים. אתה מבין את זה? עליהם השלום, זכותם יגן עלינו, אמן. יפה, אז אמרנו, אין לך מצווה בכל המצוות כולן שהיא שקולה כנגד תלמוד תורה, אלא תלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות כולן, מפני שהתלמוד מביא את האדם לידי עשיית המצוות. מוישה, אתה מבין את זה? אם אדם לומד שילוח הקן, הוא הולך ועושה שילוח הקן.
אם אדם לומד כיבוד הורים, הוא הולך מכבד את ההורים. מה שאדם לומד, התורה היא מביאה את האדם לקיים את המצוות. לכן אמר רבי טרפון, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אשרי מי שלומד לימוד שזה מביא אותו למעשה. אני לומד הלכות שבת, ללמוד לשמור שבת. הלכות כיבוד הורים, לכבד את ההורים. ברכת המזון, תילת ידיים, תפילין, כדי לקיים את המצוות. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. מי שלומד ככה את השיעורים שלנו, לומדים איתנו, לומדים הלכות, ועושים הלכה למעשה, אין סוף הקץ לשכר שבורא עולם ישפיע וייתן. שכר לימוד תורה. כל הלומד תורה זוכה לקיים מצווה בכל מילה ומילה שמוציא מפיו. תראו איזה חידוש. הנה מה שאמרנו מקודם. כל מי שלומד תורה זוכה לקיים מצווה בכל מילה ומילה שהוא מוציא מהפה. זה מצווה תעשה מן התורה. חכם לוי כך מצוות. אז אם אדם לומד בשבת דקה, שזה 200 מילים, דקה, זה פי אלף, תכפיל עכשיו 200 כפול אלף. 200,000. בלימוד תורה. אם הוא לומד שעה, אתה לא יכול בכלל לחשב את זה. אם הוא לומד שעתיים, מי יכול לדבר איתו? ובפרט שבת, שמאוד צריך להיזהר, כי אנשים עובדים. אנשים עובדים בימי החול, ימי השבוע, ויום אחד יש להם ללמוד תורה. אם הם לא ילמדו תורה ביום שבת, התורה תדבע אותם על כל מה שהם לא לומדים גם במשך השבוע. כי מה יהיה להם תירוץ בבית דין של מעלה? יבוא לבית דין של מעלה, בורא עולם, יגיד לו, למה לא למדת תורה? מה הוא יגיד לו? אני עבדתי, ריבונו של עולם, הייתי צריך לפרנס את הילדים. אמר לו, בסדר, מה עם שבת? שבת גם אתה עובד? אז למה לא למדת תורה? אז מי שלא לומד תורה בשבת הוא בבעיה רצינית מאוד. כי מה יבדה אותו על כל השבוע שהוא היה עובד? כי אם הוא לומד תורה בשבת, אז זה יציל אותו מהדין של ימות החול. כי הנה ראיה, אני לא עובד ביום שבת, אני לומד תורה. אם לא הייתי עובד, אז הייתי לומד תורה. אבל אני חייב לפרנס. וזה יציל אותו בבית דין של מעלה. פותר מים ראשית מדון, רבי מוישה. זה הרב מדקדק שאדם יוציא מפיו, שיקרא, כי יש היום הרבה אנשים שמערערים בליבם, קוראים את ההלכות ואת המוסר ואת הפרשה בעיניים, בלי להוציא מפיו. בגלל זה הרב מדקדק להוציא מפיו, להשמיע אותך. נכון, בטח. אם לא, זה לא מצוות תלמוד תורה, אמנם זה בדרגות, אבל הכי חשוב בעולם זה להוציא בפה. שאדם לא יקרא בעיניים. חשוב. אם הולכים לשיעור תורה, זה גם אפשר להיות לימוד תורה? בטח. כל מילה שאני אומר, זה אתה אומר. כן, אפשר לישון בשבת, השם ישמור עליכם. אמרו, אז אדם לא ילך לישון בשבת. אדם לא ילך לישון בשבת. מצוות, עונג שבת, לישון קצת, אדם ישן חצי שעה, 40 דקות. חזק וברוך. לא לדפוק עכשיו שינה של כמה שעות. יין, יש אנשים עולים למיטה, זה לא ידע. והוא רחום. והוא רחום מכפר עוון. מה צדיק? יש פעמים עדיף, נכון. אם אדם מדבר לשון הרע, ידבר זה, שיחה בטלה, כל מיני שטויות וזה, עדיף שישן. נכון. אבל אם אדם ברוך השם לומד, יודע מה זה לימוד תורה, אז עדיף שלא ישן הרבה, חצי שעה, 40 דקות, יקום וילמד. כי שעה לימוד תורה, כל מה שאדם עושה, כל דבר, דקה, לימוד תורה זה פי אלף. אז למדת תורה דקה, יש לך כבר 1,000 דקות בכיס. 1,000 דקות בכיס. תחשוב מה זה, כמה שעות. יש? אני יושב כל השבת, לא אוכל שום דבר. אבל זה צריך לתקן את זה רבנו. עכשיו יהיה פה סעודות שבת גם. אתה תבוא לפה, אתה תאכל פה, אתה תפצה על חלות, טריות של ויז'ניץ'. השתבח הבורא. לחם בית, לחם אפוי, ויז'ניץ', לחם מלא, חיטה, זה כוסמין, יהיה לך הכל בשפע. עזרת השם, כבודו יבוא וישים את הראש פה. בחדרים, ינוח, ואנחנו נעיר אותך. נעזוב את האישה ותבוא לאכול פה. לא, חס ושלום. ישבתי כבודו. השם ישמור עליך בלי עין הרע בן פורת יוסף. סעודה שלישית, אבל אפשר, לא? אפשרי, לא? בעזרת השם. כל מי שירצה מוזמן בעזרת השם. בוא לעשות סעודה בישיבה. שואלים פה שאלה, אם אדם לומד תורה ונרדם בשולחן, מותר להעיר אותו? מצווה להעיר אותו. אם יש לו זמן שהוא לומד תורה ועכשיו הוא נרדם, להעיר אותו, אין בזה גזל שינה. אדרבה. אם זה בבית כנסת, פשוט. אסור לאדם לישון בבית הכנסת. כן? אז אם זה הזמן הקבוע שלו, והוא לא לומד, הוא נרדם, תעיר אותו. שישלים את זה, זה טוב מאוד. בעזרת השם, אין חשש לגזל שינה. אבל אם אני יודע שהוא לומד מ-8 עד 10,
עכשיו הוא נרדם אחרי 10, אז שישן. זה הזמן שלו, הוא למד אותו, את הזמן הקבוע. אחים יקרים, אמרנו, כל מי שלומד תורה זוכה לקיים מצווה בכל מילה ומילה שמוציא מפיו. למשל, מי שלומד תורה במשך דקה, זוכה לקיים 200 מצוות. מפני שבדקה אחת אפשר לדבר 200 מילים. ועל כל מילה ומילה מקבל שכר. שמשמור עליכם. שתצליחו בכל אמן, תבואו. בואו צדיקים. כל שבוע, באותו יום. כל יום רבנו, כל יום בעזרת השם, שמשמור עליכם, תצליחו בכל אמן. כל יום בערב, ביום משיעורים? כן, בעזרת השם יתברך. הגיעו אברכים, הגיעו זה, צריכים לקבל את הספרים. באיזה שעה השיעור שלנו בערב? זהו, לפעמים יש לי שיעורים בחוץ, לפעמים בישיבה. בודו יבוא ויתעדכן בעזרת השם. אני מאוד רוצה הרב. הלוואי, הלוואי. על ידי לימוד התורה הקדושה זוכה האדם לתקן את כל מידותיו הרעות והגרועות, כגון גאווה, כעס, כבוד, מחלוקת, שנאה, תחרות, קנאה וכו' וכו'. התורה היא תמתיק אותך, וזוכה להידבק במידות טובות וישרות. אתם יודעים שהכל בסוף זה המידות. אם אדם לומד תורה והמידות שלו, רחמנא ליצלן, או שילד לומד ומבזה את ההורים, דבר אליהם אכזרי, רע, דבר איתם בתקיפות כזאת, שם ישמור ויציל. מה יהיה על התורה הזאת? שם ירחם, שלא שומר את הברית, הוא פוגם בעיניים בר מינן. כן? צריך מאוד להיזהר שהתורה לא תלך לסתרחה. לפני אמירת יול רצון, אמרי פי ביגיון לפניך אדוני צורי וגואלי, שלאחר תפילת העמידה, היול רצון השני, לא הראשון. נהגו לומר פסוק המתחיל באות הראשונה משמו, ומסיים באות האחרונה משמו. כגון מי ששמו אברהם יאמר פסוק, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. אברהם, זה מתחיל באלף, אך טוב החסד, אך אלף, ולאורך ימים מם. מי שאין לו את הפסוק שלו, אני אתן לו אותו. שיהיה איתי בקשר, ישלח הודעת וואטסאפ. אתם יודעים שיש סגולה גדולה וחזקה להינצל מחיבוט הקבר. שאדם יגיד בסיום התפילה שלו, לפני יול רצון האחרון, השני, אדם יגיד פסוק שמתחיל בשמו ומסתיים בשמו. או פסוק ששמו מופיע. בסדר? נגיד ששמו אברהם, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם. סתם דוגמה. וישכם אברהם אל המקום אשר עמד שם. כן? לא יקרא שמך יעקב אלא ישראל. יצחק. פחד יצחק, וחרד יצחק חרדה גדולה, ויזרע יצחק בארץ ההיא מאה שערים. ויצא יצחק לסוח בשדה. יפה. אז מי שרוצה לדעת הפסוק שלו, שמתחיל בשמו ומסתיים בשמו, ישלח לי הודעת וואטסאפ ל-053-951-8340. כן, אני אשלח לו את זה שלו. אני אשלח לו את הפסוק שלו. 053-951 8340. אתה יודע את הפסוק שלך? אני לידור, אני לא יודע איפה אני נמצא. אין לידור, זה שם מודרני. לא, לא קשור, זה מתחיל בלמד, מסתיים ברש. ברש. אז אני אגיד לך, בסוף השיעור אתה תזכיר לי, בסדר? אני אתן לך את הפסוק שלך. כל פעם אחרי תפילת, כשאתה מגיע לסוף תפילת 18, אתה אומר את הפסוק. מאוד חשוב, ומציל מכף הקל, הסגולה להינצל מכף הקל, סליחה, מחיבוט הקבר. סגולה להינצל מחיבוט הקבר. נחמן, מה הפסוק שלך, אתה יודע? מי שיש לו שתי שמות צריך שתי פסוקים. יפה. יפה, אז בעזרת השם יתברך. תכתבו לי, מי שירצה ישלח לי הודעה בעזרת השם יתברך, בן איש בן אישה. ובעזרת השם נשלח לכם את הפסוק שלכם. זה כולם צריכים את הפסוק הזה, זה מאוד חשוב. שכל אחד יש לו את הפסוק שלו. תסתכלו בעזרת השם ביול רצון עם ריפי ויגיון לפניך אדוני צורי וגואלי בסוף תפילת 18, השני, לא הראשון. ותראו שם כתוב בקטן, יזכיר את שמו, או שמתחיל, יזכיר פסוק שמתחיל בשמו ומסתיים בשמו. או פסוק ששמו מופיע בו, וזה סגולה להינצל מחיבוט הקבר. שזה דין קשה מאוד, דין הקבר. מאוד. והפסוק הזה יש בו כוח גדול. למה? כי כשאדם מת, בא המלאך ונותן לו מכה על הקבר ואומר לו, תגיד לי מה השם שלך. אז אם הוא זוכר את הפסוק,
הוא אומר לו את השם והוא מניח לו. ואם לא, הוא מכיר אותו מכות קשות, אכזריות. על כל מיני עבירות, כל מה שאדם נכשל פה בעולם הזה, מצרפים לו את זה למקום אחד. כל מה שהתחצפה לאמא, התחצף לאבא, כל מה שעמד, הזוד חז ושלום, ככה במעשית רחה, הזוד כזאת של גאווה, כבוד וכו', שם ישמור ויציל. לכן, הפסוק הזה, עזרת השם סגולה, שלא ישכח את שמו בקבר, שהמלאך יבוא לו על הקבר ויגיד לו, קום, תגיד לי את השם שלך, אז הוא יזכור את הדברי תורה, הוא יזכור את הפסוק, ואז הוא יגיד לו את השם שלו. יש? אומרים את זה בצוף תפילת 18. אז מי שרוצה ישלח לי הודעה, שנייה צדיק, ישלח לי הודעה 053-951-8340, ואז בעזרת השם, אני אשלח לו את הפסוק שלו. זה מצולם. כן? יש לי את כל הפסוקים, את כל השמות. על כל הפסוקים, מא' ועד ת', בעזרת השם. מה אתה אומר, רבי מאיר? אני אומר את זה בצער על עצמי. שתמיד הייתי אומר את הפסוקים, והפסקתי בגלל שאני אומר, לא, אני לא אמות, אני אגיע לנצח. אגיע לנצח. הרב ייתן לי איזה בומבה על זה שאני אחזור בתשובה. כולנו עד 120 שנה נאסף מן העולם, רבנו. ימינו כצל עובר, כי גזחיש ונעופה. והוא רחום יכפר עוון. עוד קצת, ואנחנו בעזרת השם נברך את כולם בברכת לילה טוב, בעזרת השם יתברך. כשם שמצוות תלמוד תורה גדולה יותר מכל המצוות, שכרה שקול כנגד כל המצוות. כך עוון ביטול תורה חמור מאוד ושקול כנגד כל העבירות. כמה זה חמור. וכשאדם יושב ולומד, אז הוא ניצול מזה. והגמרא בסנהדרין, הגמרא אומרת, פותר מים ראשית מדון. פותר מים ראשית מדון. אין מים אלא תורה. מי שפותר את עצמו מתורה, אוי כל צמא לכו למים, פותר מים ראשית מדון, ראשית מדון, תחילת דינו של האדם. יש רבי יצחק היקר? אז אדם חייב ללמוד, ברוך השם, עכשיו שאנחנו יושבים פה ולומדים ברוך השם, ובערבים, בלילות, ברוך השם בחסדי שמיים, אדם יוצא ידי חובת מצוות תלמוד תורה. אם הוא לא היה מגיע לשיעור ולא היה שומע שיעור, הוא מבטל תורה, ומי שמבטל תורה בר מינן, לא עלינו, לא עליכם מידת הדין פוגעת בו, דברים קשים. הרב, רוב הדברים שהרב דיבר, אני לא ידעתי אף פעם. אני אומר לכם, אני לא למדתי תורה, לא יודע תורה, יש לי זקן אומנם, בגלל שאשתי רוצה שאני אגדל זקן. אם לא הייתי חותם אותו. שמשמור עליך. כל מה שרב אמר, זה חידושים בשבילי שאני לא למדתי. אשריך. בגיל 18.5. כמה חשוב ללמוד תורה. תראה מה הוא אומר. כל מה שאמרנו זה חידושים בשבילו. אמנם יש לי זקן, אשתי אמרה לי לגדל זקן. כן, רבי מאיר אמרת? כן. אבל אני, זה כל זה חידושים. אשריך. אשריך. תודה לבורא עולם. לכן לימוד תורה כנגד כולם. מי שחרבה ירושלים, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. אין לו נחת לרבונו של עולם. אין לו נחת, אלא דלת אמות של הלכה. לכן זה מאוד חשוב. הנה הלכה למעשה, ועכשיו תזכה ליישם את זה, רבי דוד. רבי מאיר. עשתה לי שם, מספיק שם את עושה לי. צדיק. כשם שמצוות תלמוד תורה גדולה יותר מכל המצוות, מצוות תלמוד תורה גדולה יותר מכל המצוות, תזכרו את זה, ושכרה שקול כנגד כל המצוות, כך עוון ביטול תורה חמור מאוד ושקול כנגד כל העבירות. תחילת דינו של האדם אינו אלא על תלמוד תורה. רבי מאיר, על מה שופטים את האדם ישר? שאלה ראשונה. קבעת עיתים לתורה. מה אני אענה? מה יענה? בעזרת השם יעשה תשובה, הנה, נכון, מי שלא קובע, מה יענה? אבל מי שקובע, יגיד, בעזרת השם יענה, אני לומד תורה. קבעת עיתים לתורה, כן, ברוך השם, כל לילה. אבל אם אני קובע, אבל... אני ממשיך, אם אתה קובע מה? קובע עיתים לתורה. קובע עיתים לתורה? בטח. יש לך זמן ללמוד כל היום, ואז אני בא לומד קצת בערב, איזה 10 דקות רבע שעה, ובזה אני קובע עיתים לתורה. זהו, זה בעיה, צדיק. כי באמת, אדם יש לו זמן ללמוד, הוא חייב ללמוד. מה, עשרה שעות כאילו? מה שיכול, שיעשה עד איפה שידו מגעת. זה האורגינל. זה האמת. יש? יש. תחילה דינו של האדם אינו אלא על תלמוד תורה, ואחר כך על שאר מעשיו. ועל כן צריך האדם להיזהר שלא יאבד בזמנו לבטלה, אלא ינצלו ללימוד התורה ככל שיוכל כדי שלא יבוש ביום הדין.
אמר רב אמנונה, אין תחילה דינו של אדם נידון אלא על ידי, אלא על דברי תורה. פותר מים ראשית מדון. מי שפותר את עצמו ממים ראשית מדון, פותר את עצמו מלימוד תורה, אז יש לו דין, השם ישמור. כל אדם שיש באפשרותו ללמוד תורה ולא לומד, הוא מבזה את דבר השם. לא לומד, מבזה את דבר השם, ונקרא רשע בר מינן. ועליו נאמר כי דבר אדוני בזה, והקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים שמזיקים לו ומשחיתים אותו. תראה מה זה רבי מאיר. הקדוש ברוך הוא מביא עליו מזיקים. באמת יש לי איסורים. באים לו איסורים, נכון? הנה השרך, הנה הוא אומר, באמת יש לו איסורים. או אם אני רוצה למות, אני... חס ושלום. אז ושלום, מכאן ולאבא לחושבנה טבע בעזרת השם יתברך. אבל ללמוד תורה, כל אישה תשפיע על בעלה ללמוד תורה, כל אישה תשפיע על הבנים שלה ללמוד תורה, כל אישה גם תשתדל ללמוד תורה, בעזרת השם את הדינים, את ההלכות שקשורות אליה, בעזרת השם יתברך. אז אמרנו, מי שלא לומד תורה, כי דבר אדוני בזה, והקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים שמזיקים לו ומשחיתים אותו. בוודאי שמי שיש באפשרותו ללמוד תורה במקום זה יושב ודבר דברים בטלים, כגון פוליטיקה, ספורט וכדומה, הרי עוונו גדול. ודאי, אם אדם יכול ולומד תורה, יכול ללמוד תורה ולא לומד, במקום זה יושב ושאפה בכל מיני סרטים, בכל מיני מצוירים, ידע שידן את הדין, וידע האדם לעצמו שכל רגע ורגע שהוא מתבטל מלימוד התורה הקדושה, בלי שום סיבה מוכחת, גדול עוונו מנשוא. אם יש לו סיבה על מה, אשתו חולה, בר מינן, הוא צריך לדאוג לה, או שהוא צריך לעבוד, לפרנס, בסדר, יש לו איזה טענה. אבל אם אין לו טענה והוא לא עושה את כל זה, אין לו בעיה, בורא עולם נתן לו בית, ונתן לו שקט, ונתן לו זמן, ונתן לו אפשרות, נתן לו יכולת, והוא לא עושה את זה, חס ושלום, השם ישמור ויציל. הצדיק, כן, בסייעתא דשמיא. מלבד זה הרי אמרנו מי שלא לומד תורה משקר תמיד, מפני שבכל יום אומר בתפילתו תורה ומצוות אותנו לימדת. תורה ומצוות אותנו לימדת, ובהם נהגה יומם ולילה. והוא אינו הוגה, אינו הוגה, הוא משקר, לא ייכון לנגד עיניי דובר שקרים. לא ביום ולא בלילה. ואדם שיש לו שיעור קבוע, אפילו אם הוא יודע שהוא מאחר והוא יגיע לחמש דקות, לעשר דקות, גם שיגיע. לא יוותר על שיעור תורה לעולם. לעולם, תזכרו את הדבר הזה. אז יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. עוד. רוצים לשמוע עוד. מה נעשה בבית? זה לא על בבית, אני כבר אשתבח הבורא רבנו. עבוד הרב. בסייעתא דשמיא. איזה בומבה קצת. כן, גם אני צריך גפורם, יש לך? הרב. אדם שיש לו שיעור קבוע והוא מסתכל בשעון אומר מה תראה מה אני עכשיו יגיע לשיעור בשביל חמש דקות בטח שיגיע לשיעור בשביל חמש דקות כי התורה יגון למגלה ועצו למצלה ואם נגזר עליו למות יתבטל המוות אדם יסור נפש אז אמרנו אפילו אם נשאר לו חמש דקות גם יגיע בשביל החמש דקות לא יבטל את זה כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין אדם עני, בין אדם עשיר, בין אם הוא שלם בגופו, בין אם יש לו איסורים, בין בחור, בין זקן, גדול, שתשש כוחו, אפילו העני המחזר על הפתחים כדי לקבץ נדבות, אפילו יש לו אישה וילדים שצריך לפרנסם, חייב לקבוע לו זמן ללמוד תורה, ביום ובלילה, שלמר ויגיד תבוא יומם ולילה. אני חושב שזה ליקוטי תפילות עכשיו, אני חושב שזה רבי נתן מדבר. אני חושב שזה דברים של רבי נחמן. נכון. חייב אדם ללמוד תורה עד יום מותו. עד יום המוות אדם חייב ללמוד תורה. אין לך חופשי מהתורה, רק אחד. מי שמת. במתים, חופשי. אבל אדם חייב ללמוד תורה, כי הדין הזה הוא קשה מאוד. שרואים את האדם מאבד את הזמן, את החיים שלו. מה זה, אדם שלא לומד תורה, מאבד את החיים שלו, מאבד זמן. לא חבל, ברור עולם, למה נתן לך חיים? בשביל התכלית. תכלית זה לימוד תורה. חייב אדם ללמוד תורה עד יום מותו שנאמר הוא פן יסור מלבבך כל ימי חייך. פן יסור מלבבך כל ימי חייך וכל זמן שלא יעסוק בתורה הרי הוא שוכח את מה שלמד. לכן אמרנו שאדם משתדל תמיד שיהיה ספר צמוד אליו, הולך לחתונה, משהו זה, תמיד ייקח ספר. איזה ספר רבדי? אה? הספר של הרב שצריך לקחת אותו. שהרב
בלי נדר, בעזרת השם. הרב, איזה ספר עדיף לקחת? איזה ספר? ספר שאתה, ברוך השם, הלב שלך... הלכות? הלכות, מוסר, הזמן הזה אפשר. אדם בחוץ, צריך הרבה כוחות לשמור עיניים. אני עובד קופאי, אני קופאי באושר על. שמע הרבה פריצות. מה? באושר על, יש לכם הרבה זמן. צריך להיזהר, כן, לא ללכת לקניונים, לא כל מיני מקומות ש וכו', זה לא צנוע, אסור לגבר ללכת במקומות האלו, זה כמו חוף הים. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר ולהישמר, שלא וכו'. כן, אדם חייב לישון 6 שעות לפחות, שעתיים, 3, זה לא יעזור. סייעתא דשמיא. אני ישן מאוחר, אני לא קם. כן, לא שאלו פה שאלה. עזרת השם יתברך. בר יוחאי, המשכת אשריך, שמש ששון מחברך. בר יוחאי, שמן משחת קודש. קודש חבוש על ראש חפריך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון וחבריך בר יוחאי נזעת בגבורה אור ומלחמת אשדת השערה וחרם הוצאת מתי שלפת נגד צורריך בר יוחאי אור מופלר ומעלה ירדת מלהבית כי רמלה תעלומה ועין קורלה נמת עילות אשוריך בר יוחאי שחת אשריך שמן ששון מחבר שיבוא ויגלנו מראה אמן ואמן אמן שדאי יברך את כולם יש לו מתפלל תפילת ערבית עוד התפללנו שלא אני יכול להשלים צדיק סייעתא דשמיא כן אני אומר שאדם לא יאבד את זה להתפלל בעייפות ממש וכולי אז כבר צריך מאוד להיזהר כן אז בעזרת השם שנספיק אל שדאי יברך את כולם, לחיים טובים, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, כולם מוזמנים לישיבה, בעזרת השם יתברך, אור גדול, אור עולם, לחיים טובים ומאושרים, אמן.